טוב חברים, אז חלק מהדברים שלנו שאנחנו שואלים את עצמנו, כאילו, אוקיי, איזה נושא לאתגר רשת אני יכול לעשות? עכשיו, החלק הזה זה הולך להיות מורכב משלושה חלקים, כי חשוב לי לגעת איתכם בכמה נושאים של קהל ודברים כאלה, אז בגלל זה הולך להיות מאוד מתומצת ומאוד פרקטי בקטע של כל נקודה. כי בסופו של דבר, כי יש כמה רבדים. יש לנו שלב ראשון, בסופו של דבר, האתגר הוא סביב גם קודם כל בעיה מאוד גדולה. זה חלק מהדבר שאני רוצה, ואני פשוט אכנס איתכם, פשוט אסביר לכם את שלושת השלבים כאילו, כי כדי לבחור את הנושא אני פשוט אמקד אתכם בשלושה סרטונים המשכיים. אז הדבר הראשון שהכי חשוב לי בתמונה מבחוץ לה, של איך אנחנו בוחרים את נושא לאתגר שלנו, זה קודם כל שאנחנו צריכים שיהיה לנו קהל מספיק גדול, אוקיי? שקהל מספיק גדול שירצה לבוא להצטרף לאתגר שלנו. הדבר השני, אוקיי? זה בעיה מאוד מאוד גדולה. הכוונה היא שאנחנו פה בשביל לפתור בעיות, חברים. המטרה, אם אנחנו נעצור איזשהו אתגר על איך להסיר לק בציפורניים, או דברים שאין להם צורך באמת, אנשים לא ירצו לבוא ולהצטרף. המטרה שלנו זה לעשות איזשהו צעד, להוביל את הלקוח, פשוט משלב שהוא לא מכיר אותנו, משלב שהוא כאילו, הוא נמצא באזור הנוחות, ופשוט להוביל אותו, לעשות את הקפיצה הזאת, שאנחנו מלווים אותו בקפיצה הזאת. אז המטרה שלנו לקחת מישהו שנמצא באזור הנוחות, שיש לו את הבעיה הזאת, יכול להיות שהוא לא מודע אליה, האתגר הזאת פשוט יעזור לו לפתור את זה. אני אתן לכם דוגמה. לפני שאני אתן לכם דוגמה, אני פשוט אמשיך לנושא השלישי ואני אתן לכם דוגמה על שלושת אלה. כי פשוט חלק מהדברים שיש לנו, הכי חשוב גם בתכלס, כי זה פרט שאני פשוט רוצה להשלים את זה, שיש להם כסף לשלם. ברגע שאנחנו מכניסים את שלושת אלה, אנחנו יכולים להתקדם לשלב הבא, ופשוט אני אסיים את הסרטון הזה בסיפור, ואני אסביר לכם את התכנים ואני אסכם. כשאנחנו רוצים לבחור נושא לאתגר, אנחנו דבר ראשון צריכים קהל גדול יותר, פשוט קהל גדול שיש לו דרישה, בעיה גדולה, וקהל שיש להם כסף. ועכשיו אני אשתף את זה, כאילו, אני אסביר את הקטע בקהלים, למה שלושת אלה חשובים. אם הקהל שלנו הוא לא גדול מספיק, נגיד אני פונה לנשים שגרות בבאר שבע, שהן בגילי ה-60, שרוצות לעשות טיפול קוסמטי, או שרוצות להיפטר מאיזה משהו. זה קהל יחסית קטן, אנחנו מאוד ממוקדים באזור מאוד ספציפי. אז הבעיה היא גם לא כזאת גדולה, אוקיי? בקטע של... אז ברגע שיהיה לנו קהל גדול, יהיה קשה לדחוף את האתגר הזה לעבר להצלחה וגם עסקית. וגם לא בהכרח שיש להם גם את הכסף. נשים בנות 60 שרוצות עכשיו בבאר שבע, לא בהכרח תמיד הם ירצו לשלם על הדברים האלה. לעומת זאת, בואו נפנה את זה לקהל שיש לו כסף, וקהל שיש לו בעיה גדולה, וכאלה שיש להם גם כסף לשלם. אז אני אסביר לכם סיטואציה. יש לי לקוח שהוא רופא שיניים. הבעיה שלו זה להביא עוד לקוחות בסופו של דבר. הקהל גדול, כי אני יודע שיש הרבה אנשים שיש להם שירותים שהם רוצים לקבל עוד לקוחות. זה אנשים שהם בעלי עסק, שיש להם קליניקה, שרוצים להביא עוד לקוחות לעסק שלהם. עכשיו, אוקיי, הקהל גדול, יש הרבה בעלי עסקים שמחפשים לקוחות. הבעיה היא לקוחות, הם לא מצליחים להביא לקוחות, ושיש להם כסף לשלם. אנשים מאוד ישלמו היום אם תראה להם שיטה איך להביא כסף. איך להביא עוד לקוחות לעסק שלהם. אז המטרה שלנו היא בסופו של דבר להראות להם את השלב הזה, שמשלב שאין להם לקוחות, שתראה איזה קל זה כבר להשיג לקוחות. אז זה מה שאני רוצה להסביר לכם ולעבור לסרטון הבא, פשוט לעשות את זה מאוד פרקטי. כדי שזה יצליח אנחנו צריכים את שלושת האלמנטים האלה, ואנחנו נעבור לסרטון השני שימשיך את הנושא הזה ונתקדם קדימה.